אוקיי חברים, שלום לכולם, ארוחת בוקר. אז מה יהיה לי בארוחת בוקר? אני אקח בלנדר, אני רוצה למלא אותו. במה? בדברים ירוקים, בדרך כלל יש שם חסה ראש, אני ממליץ על חסה סלנובה, היא מאוד טעימה. עלי תרת טורקי גם, יותר טעים, בריא מאוד. אני אוסיף נבטים בדרך כלל, כמו אלפלפה שהם מאוד עשירים, מאוד בריאים. ומה עוד? מלפפון עגבנייה תמיד טוב. לזה אני אוסיף פירות. בבוקר אני לא ממליץ על פירות כמו מנגו, אלא יותר לכיוון אבטיח, מלון, על בסיס מיץ תפוזים. יש תפוזים גם עכשיו, אפילו בקיץ. זו כמות גדולה, אני לא אוכל לשתות את הכל בבת אחת. אני אעשה שליש, אלך לענייניי, עוד שליש, ואסיים ככה, שאני אצא מלא, אני לא אהיה רעב בחוץ. עד ארוחת צהריים אני לא אהיה רעב אם אני עובד. אם אני בבית וכל זה, יש לי זמן, אז אני יכול לאכול עוד, אין לי מגבלה. ברגע שאני מרגיש רעב, אני יכול להשלים עוד. פירות הדרך שלי זה בננות, תמרים, קצת אגוזים לפעמים, מלפפון, תמיד טוב. מאוד. זהו, זה ארוחת בוקר. ראיתי ששואלים אותי למה התזונה הזאת, בריאות, אנרגיה, תוצאות ספורטיביות, הכל ביחד חברים. זו תזונה מדהימה. מה שיפה פה זה, אני לא מוכר שום דבר, אני לא מוכר תוספי תזונה שחייבים לבוא עם התזונה הזאת ואני יודע לייצר אותם. מה שכן אני אמליץ לכולם, לא משנה איזה תזונה הם עושים, לקחת B12. B12 זה מה שחסר לכולנו. הסיבות לזה, יש הרבה תיאוריות למה, אבל זו עובדה. חוץ מזה, בבוקר אני אקח כף של זירי פשטן, לא טחונים, לא כלום, אלעש אותם טוב, ואז אבלה אותם. קיבלתי קצת אומגה 3 שם, גם לא בטירוף. מה עוד? זהו, שתהיה ארוחת בוקר טעימה לכולם. ההמשך, ארוחת צהריים ועוד כמה טיפים לכל הדיאטה הזאת.